קואופרטיב זה מקום שרואה לנגד עיניו את החברה, בראש ובראשונה, והוא גם מהווה איזשהו מקום מפגש חברתי. כשנחתתי שם הבנתי שהגעתי למקום הנכון. זו חממה משפחתית. זה היה פשוט נראה כמו משפחה של פעילים חברתיים, שכל מה שמעניין אותם, מעבר לזה שלכל אחד יש את החיים שלו, זה מה עושים. זה סיפוק עצום, כי אתה יודע שאתה מקים משהו משלך, משהו שהוא בעצם הוא מהכלל לפרט, והוא לאט לאט בונה את עצמו. אני באה, אני נפגשת עם אנשים טובים, עם שותפים, במקום שאני חלק ממנו, וזה ממש תשובה להרבה דברים. קורה פה בעצם זה קודם כל התחלה של משהו שהוא נבנה מכמעט כלום, מאפס. אז זה היה מאוד טבעי להגיד, טוב, מה הבעיה? כאילו, אם חסר לי דברים או מפריע לי דברים, הפתרון הקואופרטיבי הוא נגיש וקל ומתבקש בסיטואציות כאלה. אז זה התחיל משיחת חולין עם חברה של יאללה בואו נתארגן, בואו נראה מי בעניין. והתחלנו לפרסם, והדברים עברו מפה לאוזן ודרך הרשתות החברתיות. יש התרחשות, קורה משהו, אנשים מדברים על זה. אנחנו לקחנו את התחום הזה, והתחלנו לפתח פה התנסות בחינוך לקואופרציה. חינוך למנהיגות בעולם העבודה, דרך דמוקרטיה. אנחנו מספקים את אמצעי הייצור, אוקיי? לצורך העניין הנגריה. אמצעי הייצור שבה זה המכונות וההדרכה המקצועית. החניכים רוכשים מיומנויות בסיסיות בעבודה בעץ, באים לפה ומתחילים להתעסק עם דברים בידיים, הם מקבלים תחושה שהם חיוניים. הם יכולים להיות חשובים, הם יכולים להיות חיוניים לחברה. ויום אחד ראיתי שמשפצים פה ומנהלים מסדרים פה, ואז נכנסתי ושאלתי מה זה, אז אמרו לי שזה הולך להיות קואופרטיב, העגלה, ונורא התעניינתי, ואז החלטתי להיות חברה כבר ביום הראשון שנכנסתי לפה. כי זה מאוד עניין אותי, הקטע החברתי מאוד דיבר אליי, וזה שמרימים את זה אנשים שפועלים ממקום של אכפתיות, ממקום חם. וזה לא התנדבות, וזה לא בשביל החשיפה, וזה לא... זה עסק. זה עסק כי זה עסק, כי כולם צורכים את העסק הזה. היתרון הכלכלי משחק תפקיד מאוד מאוד משמעותי בקרב הרבה מאוד אנשים, לאו דווקא אלה שהם חברים בקואופרטיב. רוב החברים בקואופרטיב הם אלה שדווקא אולי חיפשו את המשמעויות האחרות של העניין. אבל היתרון המשמעותי מאוד זה שאני יכולה לקנות שמן ב6 שקלים. זה בהחלט מצדיק, זה הגיוני. זה לא יכול להיות שאנחנו קונים מזון כל כך יקר. בן אדם יכול להיכנס, להיות חבר בקואופרטיב? אף אחד לא נבחר על פי מי הוא, מה הוא, מאיזה רקע הוא בא. לא מבחינה סוציו-אקונומית, לא מבחינת האישיות שלו, לא מבחינת הרמת אינטלקטואליזם שלו. יש לי רוחם הרבה קהילות שונות, אנשים שונים. אז הקואופרטיב, כל אחד נותן מעצמו שעתיים חודשיות בשביל להיפגש, בשביל לעשות ביחד, וזה המפגש הכי חזק שיש, כשיוצרים ביחד. כאילו, זה חלק מהעניין, שכל אחד מביא את עצמו לתוך קבוצה, ושומעים את הקול של כולם. אני בת 46. אני לא חושבת שהייתי מכירה כל כך הרבה אנשים, אילולא הייתי נכנסת למקום הזה, לעגלה. אני הספקתי להכיר חבר'ה שהם מדהימים, אנשים מכל הקצוות, מכל המקומות פה בעיירה. ואני אומרת לעצמי, אני גרה במקום שאני לא מכירה אנשים כל כך איכותיים וטובים, לא יכול להיות. אני חושבת שקואופרציה זה עניין גם של תהליך חינוכי. לא קל, יש כאלה שמתעניינים, ייכנסו לגוגל, יקראו, ויש כאלה שפשוט צריכים לראות בעיניים שמשהו קורה. יש פה ערך חינוכי מאוד גדול בזה שאנשים יכולים להאמין שיש להם יכולת לשנות את גורלם. יכולים להמציא רעיון
ולפתח אותו ושהוא שווה גם כסף. אני חושבת שהקואופרטיב זה תשובה להרבה תהליכים מעוותים שהחברה עוברת, תהליכים של תרבות צריכה, הולך לכיוונים מעוותים לחלוטין, על חשבון הצרכן הפרטי, וגם תהליכים של ניצול, ניצול בכל מיני רבדים, ניצול ציני של אנשים, של צרכנים, וקואופרטיב מבחינתי זה ממש תשובה. גם ברמה האישית, זה פשוט חוויית קנייה מסוג אחר. הקואופרציה יכולה לשנות את הפרדיגמה, היא יכולה לקחת את הכוח ואת הבעלות על אמצעי הייצור ולהעביר אותם לעובדים. אנשים יבינו שהם יכולים לעשות בעצמם, פשוט לעשות בעצמם לטובת עצמם ולטובת הקהילה שהם חיים בה. וזה לדעתי המהות של כל החיים שלנו כאן.